תעצור אותי. אמא. דוד. מה המצב? מה, אני אעשה לכם בטח. אתה שומע או לא? אתה לא שומע רעשים? אתה לא שומע רעשים כשאתה מפעיל מוזיקה במחשב? תפעיל מוזיקה במחשב, תשמע רעשים, תראה. תן ברוטל, תומר. תומר ברוטל. Dude, they're sick. רק אני שניצוף לקדיסקו ושמו לי בד אחרי זה התחיל וזה התחיל רק קדיסקו תומר, סתום שנייה. יוני עצבני. כאילו, הקדיסקו נשרף ושמו לי קדיסקו אחר. זה שהקדיסקו הזה ממש אז בואו רק ימו שלום. אני אומרת אותך ואת אומרת שזה קונדום. שופו לי קרה, אתה קונה גלולה בהון תועפה, אין כזאת מילה בכלל, אבל אני שבלול נחמד. בסדר גמור. זה אנטון. לא, כן, צודקת רגע. אנטון is the man. Dude, totally, yeah. Yesterday. תשתקו שנייה, נו! Dude, yesterday, I'm like, קיצור, כשאני מכניס סרט סרוב ב-DVD, אז הוא נתקע ויש שירים בטלוויזיה וכאלה. dude, awesome. You're like, yeah, totally. And I'm like, you wanna fuck me in a shirt, dude? גם סרטים And שאני I'm קורא like, כאילו שהם קרובים, fuck זה גם לא עושה את זה. ב-DVD בסאונד זה עובד. Dude. לא, ב-DVD בסאונד Are זה you עובד. scared? No, not ב-DVD really. בסלון זה עובד. I know. No. כן. I know. No. God damn it. I mean, Allah damn it. Hello, I am Lindsay Lohan. אני מדבר בטלפון. לא הבנתי. זו שיחה מאוד חשובה. במחשב? לא. סיגריות. כן. כן, Little tortilla boy. This summer, they know too much. We know too much. חכה שנייה. תפסיקו לדבר, בבקשה, זה חשוב. תפסיקו. סליחה. אנחנו מצטערים, יוני, אנחנו אוהבים אותך. אתה תקבל את הגיטרה בראש, אני אשבור אותה. נו, יש לי איגור. איגור דיבר. קיצור, נו. איגור דיבר. הוא גם היה בנהריה? כן.